נעילת הישיבה הערב על ידי ראש העיר, לא רק שהיא לא בסמכות חוקית והיא הייתה צריכה פשוט להזמין משטרה ולהוציא את המתפרים, היא עצרה ישיבה, והמשמעות היא שלא יאושרו תקציבים לשיפוצי קיץ למוסדות חינוך, לא יאושרו אירועי קיץ, לא יאושרו תקנים, לא יהיה דיון בנושא האסבסט בלאובק שתכננתי לעלות. 1,200 משפחות לא יודעות מה הולך לקרות איתם בראשון לתשיעי, אבל היא הולכת הביתה. לא יכול להיות שהיא בוחרת בשיטה הקלה של לברוח. ככה לא מתנהגת מנהיגה, ככה לא מתנהגת מנהלת. היא ביקשה את אמון הציבור, היא בגדה בו, היא בוגדת פה פעם אחר פעם, ואנחנו לא ניתן שזה יקרה. אנחנו נכנס ישיבת מועצה שלא מן המניין, ננהל אותה כפי שאנחנו מוצאים לנכון, כדי לא לפגוע בתושבי העיר.